מסתכלים מאי די בזאי שיומי מאי מהמלך פרסיף שלוי סתכלים מאי די בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחם ירוויח. הערב יהיה לרפואת דוד בן מרים קונסטנטין וברכה בת רבקה קונסטנטין. אחד, שתיים, כן שומעים? שומעים? עוד פעם, הערב לרפואת דוד בן מרים קונסטנטין, ברכה בת רבקה קונסטנטין, רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל, ולבעל האולם יוסי בן מרים קונסטנטין, רפואה שלמה. בפרשת השבוע ראינו כל תרומות הקודשים אשר הרימו בני ישראל לשם נתתי לך ולבניך ולבנותיך איתך לחוק עולם ברית מלח. ברית מלח עולם הוא לפני השם לך ולזרעך איתך. הפרשה הזאת כל כך חביבה אצל הקדוש ברוך הוא שהיא נאמרה כלל ופרט וכלל.
ולמה היא חביבה כל כך הפרשה הזאת של כל תרומות הקודשים שמרימים בני ישראל לכהנים? החביבות המיוחדת של הפרשה שיש בה הרבה עניינים, יש קדושות, יש הזהרות, יש מתנות לכהנים, ללוויים, תרומה, מעשר, ביקורי כל פרי האדמה, בכור אדם ובהמה. העיקרון המנחה בכולן שזהו עניין הראשית, להפריש ולוותר על הראשית. כל דבר שהראשית נעשית על ידי האדם חביב מאוד עליו. כל דבר ראשון, אדם קונה רכב, השמחה הראשונה שלו זה לנהוג בו בראשונה. קונה בגד חדש, השמחה הגדולה שלו שילבש אותו ראשון. כל דבר שהוא ראשית לו, האדם נהנה ושמח בו. אבל אף על פי שהברק הראשון מנעות העולם שווה לאדם הון רב, קשה לו לוותר עליו, קשה לו מאוד לוותר עליו. הקדוש ברוך הוא מבקש מהאדם את הראשית, את הבכור, את הביקורים, את התרומה, את המעשר. כל דבר ראשית, כל דבר ראשון, הקדוש ברוך הוא אומר, למרות שזה חביב עליך, עמלת, יגעת, טרחת, הראשית לשם. חכמים זכרונם לברכה החשיבו מאוד את הראשית כשאמרו, מלך נוטל את החלק הראשון המובחר והיפה. כמו שמבואר בסנהדרין, כל העם בוזזין ונותנים למלך, והוא נוטל חלק בראש. דהיינו בראשונה הוא לוקח הכל. מה הוא מקבל? חלק היפה, בורא ראשון ונוטל מחצה. כך נצטוו ישראל לכבד את הכהנים. כהן יהיה ראשון לכל דבר שבקדושה, והטעם וקידשתו מאחיו. זאת אומרת, מכאן אנחנו לומדים שכל דבר ראשון מכובד בעיני הבריות וחשוב בעיניהם. אם כן, אדם שתורח ושותל וזוכה לאילן אחרי שנים רבות שמביא פירות, כמה חביב בעיניו הפרי הראשון הבשל שהבשיל, כמה הוא רוצה לנגוס בו לאכול, כמה הוא מהנה אותו, אותו פרי. באה התורה ואומרת, את הפרי הראשון הזה, את הבכור, את הביקורים, תקדיש לשם. דווקא ראשית פרי האדמה, דווקא חביב עליו, לא פרי שהוא קונה מהשוק, אלא פרי שהוא גידל בעצמו, עמל ויגע עליו, צריך לתת ראשית לשם. גם בכור אדם, נולד לאדם בן בכור, הבן הבכור הזה שממתינים לו 9 חודשים ואולי כמה שנים לפני כן עד שהוא מגיע לעולם, ההתרגשות גדולה מאוד שהתינוק הזה יוצא לאוויר העולם. התינוק הזה מבשר את המשכיות חייהם ושיש המשך לזוג הזה. פעם ראשונה שהם זוכים להיקרא אב ואם, ודווקא באותה שעה כשהאוצרות כה רבים של שמחה ספונים בליבם, דווקא באותו רגע צוותה התורה לקדש את הרגע הזה לשם יתברך, קדש לי כל בכור פטר רחם באדם ובבהמה לי הוא. זאת אומרת, באותו רגע שהוא יוצא לאוויר העולם הוא נהיה קדוש לשם, קדש לי כל בכור. הרגע הראשון המובחר מכל היצירה נתפס מיד לרשות הבורא. התינוק רק מוציא את הראש, כבר נתפס בקדושה לבורא יתברך. במשך חודש ימים הוא קדוש לשם, ורק אחרי פדיון הוא חוזר להיות ברשות ההורים שלו. זאת אומרת, כל אדם שזוכה לבן בכור, הבן הזה, דבר ראשון שיוצא לאוויר העולם, הוא הופך להיות קדוש, ורק אחרי הפדיון הוא חוזר להיות ברשותם של ההורים.
כותב בעל החינוך בפרשת בו מצווה י"ח, משורשי מצווה זו שרצה הקדוש ברוך הוא לזכותנו במצוות בראשית פריינו, דווקא בראשית הפרי, למען דעת כי הכל שלו, כדי שנדע שכל דבר שייך לשם יתברך, אין לנו בעלות על שום דבר. הקדוש ברוך הוא נותן לנו משהו, אנחנו מוכיחים אבל במעשה ידינו שאת הדבר הראשון נותנים לקדוש ברוך הוא. אם היינו בעלים על הדבר ממש, היינו לוקחים את זה לנו, אבל הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו שאת הראשית ניתן לו, ואין לנו דבר בעולם, רק מה שמחלק לנו השם יתברך בחסדיו. ויבין האדם זה בראותו, כי אחר שיגע כמה הגיעות וטרח כמה טרחות בעולמו, והגיע הזמן שעשה פרי וחביב עליו ראשית פריו כבבת עינו, מיד נותן אותו לקדוש ברוך הוא ומתרוקן רשותו ממנו ומכניסו לרשותו של הקדוש ברוך הוא. לא לחינם נעשה אהוב לקדוש ברוך הוא כשהוא מפריש את הראשית המובחר והחביב על בני האדם. גם שמואל הנביא כל כך הצטער על שאול המלך כשנענש והתפלל עליו כל הלילה. למה? כדי שלא יתבטל מעשה ידיו בחייו. שאול המלך היה הראשון שהמליך אותו שמואל הנביא ומשך אותו בשמן המשחה, וזה הראשית שלו, של שמואל המלך מהמלכת מלכים. לכן היה קשה לו מאוד שפרי ידיו הראשון חלילה יתבטל, אז ישב כל הלילה להתפלל עליו. זאת אומרת, צערו היה גדול מאוד. בכל אדם שעושה פעולה ראשונה חרוטה ברגשי נפשו, וכך אמרו חכמים זכרונם לברכה, שאפילו מזבח מוריד דמעות על מי שמגרש את אשתו הראשונה, אשת נעוריו. זאת אומרת, הראשית חביב לאדם מכל, והוא נדרש לתת את הראשית לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מנסה את האדם שישלוט באיבריו וכלי גופו בחשקי נפשו, יתעכב לרגע בכל פועשה ופעולה בטרם יעשה, להתבונן את העניין הנצחי בחיים שיש לנו פה בעולם הזה, והבחינה העיקרית לשלוט על היצר היא הנכונות לקדש את החשק הראשון והמובחר, ולא לקחת את החלק היפה אלא להפריש אותו לקדוש ברוך הוא, השם יתברך. למשוך את היד בצניעות מהנאות ראשונות ומדברים שבראשית, גם בענייני צדקה, בענייני מעשר, קודם מפריש מעשר, מפריש תרומות. אסור לו לאכול, להשתמש ולהענות מהנאות העולם הזה, ורק על חרה שהוא מפריש הפרשה ראשונה הוא מכשיר את עצמו להנות מכל חפציו. זאת אומרת, מחנכת אותנו התורה הקדושה, כל דבר שיש לנו היפה המובחר לשם יתברך. במה זכה הבל יותר מקין? קין היה הראשון שהקריב את הקורבן, הבל למד ממנו, הבל הקריב גם הוא, גם הוא בנוסף לקין, אבל הבל הביא מבחורות צונו ומחלביהן, מהבחור, מהראשית, ואילו קין הביא מפרי האדמה, הביא מהפשטן, הביא דברים שהם בררה. לכן זכה הבל שהקדוש ברוך הוא שעה לקורבנו ולא לקין. זאת אומרת, אדם צריך להתבונן, כל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו זה בהשאלה, ומה שנותן לו הקדוש ברוך הוא צריך להיות חכם, לדעת להפריש קודם לשם, להראות שהבעלות היא לשם יתברך, ואנחנו רק עוברי אורח בעולם הזה. פעם שאלו את הסבא מנוברדוק זכרונו לחיי העולם הבא, אחד התלמידים שאל איך הוא יבטל את הנעת הגאווה והכבוד מלבישת בגד חדש. אדם קונה לחתונה בגד חדש, לברית, לבר מצווה, לאירוע חגיגי, בגד חדש, מרגיש מצוחצח, איזה הרגשה, מברכים שהחיינו על בגד חדש. נו, אבל יש לאדם לפעמים כבוד וגאווה מעצם הבגד.
ואז הוא הרוויח בגד חדש והפסיד מידה פסולה ומגונה, כבוד וגאווה. שואל את הרב שלו, איך אני מתפטר מהגאווה והכבוד של הבגד? אמר לו, תשאיל את הבגד הראשון שאתה צריך ללבוש לחבר, שילבש אותו מספר דקות, ואחר כך תלבש אתה. כמה אתם מכירים אנשים שמוכנים לתת את הבגד החדש שמישהו אחר ילבש, ואחר כך מישהו? כל העניין זה הבגד החדש, כל העניין זה ההתחלה, הראשית. אם ימכרו לכם בגד משומש, מה זה משומש? לבשו אותו חצי שעה ב-20% הנחה, תקנו. אנשים לא קונים. למה? כל העניין החדש. אז לאדם יש גאווה וכבוד, יש כאלה שרוצים לעבוד על זה, זה העצה. העצה, תן למישהו אחר שיענה מזה, כבר לא יהיה לך את אותה שמחה, אותה גאווה על בגד חדש, ולא תיפול באותה מידה. הכלי יקר מביא בשם ספר צרור המור, שמאשים את הבל שלא נתעורר מעצמו על הקורבן, כי לא הביא אותו עד אחר שראה את קין הולך ומקריב. ולכן כתוב, והבל הביא גם הוא. במילה גם נרמז שהוא אחר את הקורבן. פירוש אור החיים היה, אגם שהיה נחת רוח מקין לפני השם, כיוון שהוא היה הראשון שהביא את התשורה לקדוש ברוך הוא, אבל ירד מטה מטה. הרי מי שמפריש את הראשית שלו הוא משובח ומשתבח לפני הקדוש ברוך הוא. גם אם הבל הביא מבחורות צונו ומחלביהן מכל מקום לפני שהיה מאחר בקורבן ולא היה הראשון המזדרז למצווה, עלה לו הדבר בעונש חמור כל כך. זאת אומרת, הייתה מעלה להבל יותר מקין על זה שהוא הביא מבחורות צונו ומחלביהן, אבל היה לו ירידה מזה שהוא נתאחר מלהביא. אז לא רק צריך להביא את הראשית, אלא צריך גם להקדים להביא, לא לאחר. ראשית בזמן וראשית בעניין. לכן חביבה הפרשה הזו של קודשים, תרומות ומעשרות, פדיון הבן, ביקורי פרי האדמה, עד שמרוב חביבותה כללה התורה, פרטה וכללה שוב את הדברים, להדגיש את החשיבות והגדולה של בני ישראל שמפרישים את החלק הראשון, את כל חלבם מקדישים לשמיים. והשם יתברך מחשבן לצדקה ולמדרגה מעולה שמשקלה רב, עד שאמרו חכמים זכרונם ברכה, רב הונה בשם רב מתנה אמר, בזכות שלושה דברים נברא העולם, בזכות מעשרות, בזכות חלה ובזכות ביקורים. כל העולם נברא בזכות שלושה דברים אלה, בזכות חלה, בזכות מעשרות ובזכות ביקורים, שנאמר בראשית ברא אלוקים. בראשית ברא אלוקים, בשביל מה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם? בשביל ראשית. מה זה ראשית? חלה נאמר עליה, ראשית עריסותיכם חלה. אז בשביל הראשית הזאת שהיא חלה, ברא אלוקים שמיים וארץ. בין ראשית אלא מעשר, כמו שכתוב ראשית דגנך, זאת אומרת בראשית, בשביל ראשית שזה הדגן, ראשית דגנך זה המעשר, נברא עולם מלא. ואין ראשית אלא ביקורים, כמו שכתוב ראשית ביקורי אדמתך. אז בראשית, בשביל ראשית, בשביל הביקורים, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. נו, מה זה אומר? כיוון שכל עניין הראשית זה להכיר שיש בורא בעולם, שהוא הבעלים על העולם והכל שלו. ואיכן אנחנו מראים את זה? בחלה וביקורים ומעשר שאנחנו עושים את זה. כדאי היה לברוא את העולם בשביל שהברואים יכירו שיש בורא לעולם, מנהיג לכל הברואים. ואיך הם מכירים? וזה שהדבר הראשון החביב עליהם מכל, הם מוכנים לתת את הראשית לקדוש ברוך הוא. אליהו הנביא, ביומר אליהו לאישה מצרפת, עשי לי עוגה קטנה בראשונה והוצאת לי, בלך ולבנך תעשי באחרונה. בזכות זה שהיא מקדימה לתת לו בראשונה, יביא הקדוש ברוך הוא ברכה בקמח וביין ובשמן.
על ידי זה שהיא מפרישה ראשית לנביא, היא תזכר שיהיה לה ברכה בקמח ובשמן. והרמב״ם אומר במורה נבוכים, למה נותנים לכהן את הזרוע על חיים והקיבה? אחד מהמתנות שנותנים לכהנים זה זרוע לחיים והקיבה ממה ששוחטים. אומר הרמב״ם, על חיים הם ראשית הגוף פה בפנים של האדם, הזרוע היא ראשית לאיברים, והקיבה היא ראשית למעיים, כי הראשית בכל יינתן למשרתי השם לכבודו של הקדוש ברוך הוא. כיוון שהכהנים ממשרתי השם, אז לכבודו של הקדוש ברוך הוא את הראשית, את הזרוע, את הלחיים והקיבה, נותנים לכהנים משרתי השם לכבודו של הקדוש ברוך הוא, כיוון שהם ראשית. מה מתגלה לנו מכאן? עד כמה זכות יש במידת הראשית, עד שבעבורה נברא שמיים וארץ, עולם מלא. והפרשה, ההפרשה שבעבורה ובזכותה נברא העולם, הכל עושה אדם מהראשית שלו, והמשקל הזה הוא רב שעולה בערך גדול שהבריאה כדאית בשבילו. אדם שמפריש מעשרות, מפריש תרומות, במעשים הפשוטים האלה שאנחנו חושבים שהם פשוטים, היה כדאי לקדוש ברוך הוא לברוא שמיים וארץ, עולם מלא היה כדאי לו לברוא, בשביל שליהודי או יהודייה במטבח יפרישו חלה, תרומה, מעשרות. שווה לקדוש ברוך הוא היה לברוא עולם ומלואו. ואומר המהר"ל, כל דבר ראשית שקול כנגד הכל, שהכל מתחיל בראשית, והכל שבכל שקול כנגד הראשית. תראו כמה כוח יש בראשית של כל דבר ועניין. חכמים זכרם לך אמרו שכל סוד בריאת העולם תמון בבית של בראשית, שהיא תחילה לכל התורה כולה. מכאן אנחנו למדים כמה חביב לפני הקדוש ברוך הוא מישהו מתחיל בדבר מצווה, ומי לא רוצה ולא חפץ לתנאות ולהתחבב לפני הקדוש ברוך הוא ולהתברך בחיים ארוכים? מי לא יהיה הראשון לרוץ לדבר מצווה, לתורה ולעבודה, ולשמח את ליבות בני אדם, להטיב להם ולאשר אותם שיהיה להם עושר? אכן כדאי לו לאדם ישראל להיות ראשון בכל דבר, וזהו שורש המעלה של עם ישראל שנקרא ראשית, קודש ישראל לשם ראשית תבואתו. גם ישראל נקראים ראשית, וגם בגלל ישראל נברא העולם כולו, וגם התורה הקדושה. השם קנני ראשית דרכו, קדם מפעליו מאז. כל אלה הם הראשיות שבזכותם נברא עולם מלא. לכן משבחים אדם שעושה דברים גדולים, ראש וראשון, אומרים, ראש וראשון לדבר מצווה. זה מה שצריך כל יהודי מאיתנו להתבונן. כל מה שנתן לנו הקדוש ברוך הוא זה כלים לעשות את רצונו, וכל מה שהקדוש ברוך הוא הנאה אותנו, שיבח אותנו, נתן לנו מעלה, אנחנו צריכים להקדיש לפחות את הראשית מכל דבר. השם יתברך, השם נתן לאדם חוכמה, השתמש בה לעזור ולסעד אנשים אחרים, נתן לו כל נאה, צריך לשמח בני אדם, נתן לו ממון, צריך לעזור לדלים. כל מה שנתן הקדוש ברוך הוא לאדם צריך להשתמש בזה, בית הראשית לתת לו. וכיוון שאנחנו נמצאים כרגע במצב שהוא לא כל כך קל, יש התרבות, ולא פעם ראשונה, התרבות של לכלוך וטומאה בארצנו הקדושה, ולצערנו הרב לא יאומן כי יסופר, כל דבר שבקלקול הופך להיות דבר של גאווה, ואנשים מתגאים בעבירות שעושים, עד שעשו מצעד הגאווה, ואנשים שעוברים על איסורי קראת בתורה הקדושה לא מתביישים לצעוד בריש גלי
בחוצות עיר ולהתגאות במעשיהם המקולקלים. ומקבלים סיוע מעיריות, מקבלים סיוע מהבג"ץ, מקבלים הכרה בתקשורת, הכל 100%. למה? הם פשוט מקולקלים. מקולקלים בטבעם, מקולקלים באופיים, והם מתגאים בזה. אז יש מצעד שקוראים לו מצעד הגאווה. נו, אז אם מקולקל רוצה לצאת מהארון, לצאת מהמגירה, זה עניינו. אבל אם רוצה כבר להגיע לירושלים ולטמא את ירושלים בחוצות ירושלים, ועוד לקרוא למקולקלים כמוהו מכל העולם שיבואו לירושלים לטמא את ירושלים, זה דבר שהשכל כבר לא יכול לסבול, וכל יהודי שיש לו טיפה רגש צריך למחות כנגד הדבר הזה. פירושו של דבר, אם היינו לוקחים לדוגמה אפשרות שיארגנו מצעד של בעלי גאווה כאלה מול הוותיקן, העולם הנצרי היה יוצא נגד. אם היו עושים מצעד כזה במכה, העולם המוסלמי היה יוצא נגד. ואם עושים דבר כזה בירושלים, העיר הקדושה לכל הדתות כולם, איך כולם ממלאים את פיהם מים, אף אחד לא מדבר. אז החלטנו להיות ראש וראשון לכל דבר שבקדושה, ולהעמיד מצעד קונטרה, קוראים לו מצעד הענבה. מצעד הענבה. הם מצעד הגאווה, ואנחנו מצעד הענבה. ולכן החלטנו שבשמיני לאוגוסט, בליל ט"ו באב, יום גדול ליהודים, יהיה באצטדיון טדי בירושלים כנס ומפגן ענק, מצעד הענווה בירושלים מול מצעד הגאווה, שהתכנסו יהודים, 22,000 איש, בתוך האצטדיון, ויקבלו עליהם עול מלכות שמיים, כי יומיים לאחר מכן צריך להיות מצעד הגאווה. אז לפחות את החובה המינימלית של יהודי בדרך של ישרים ולא עקומים צריך לעשות ולהרים את הנס כנגד כל התועבה הזאת שהולכת להיות בירושלים. אז החלטנו ועשינו, ואכן בליל ט"ו באב יהיה מפגן גדול של כל מי שחושב שהוא רוצה להוקיע את הדרך הפסולה של אנשים שמתכנסים רק בשביל לעשות דווקא בירושלים, ולא עוד, אלא לקרוא לכל העולם, לאיזה? למקולקלים שבעולם, להתאסף במקום אחד, בירושלים, היכן שהיה בית המקדש ולצערנו עדיין בחורבנו, וגם מסיבות כאלה. אז יהודי שיש לו נפש עם רגש חייב לעשות משהו. אז אנחנו לא הולכים בדרכים פסולות, ולא הולכים בהפגנות, ולא הולכים באלימות, אנחנו מתכנסים באצטדיון טדי, ושם נגיד את דברנו, ושם נהלל ונשבח לשם, ושם נקבל עול מלכותו, ומי שרוצה להצטרף להיות חלק מזה מוזמן. יש פה פליירים שאפשר לקחת, לעמוד בקשר ולראות מה אפשר לעשות ולהוסיף לעניין הזה. יגיעו מטוסים גם מחוץ לארץ, מאירופה ומארצות הברית, של אנשים שמזדהים. יש קבוצות של אנשים חשובים שעדיין לא נתנו את שמם, אבל מרכזים רשימות של אנשים שרוצים גם כן להצטרף לעניין הזה. יש שם אירוע גדול, גדול מאוד וחשוב מאוד, במקום שיש 22,000 איש, למי שלא יודע, שכינה יורדת לעולם. שובה ישראל רבבות אלפי ישראל, רבבות שתיים, אלפי שתיים, 22,000. כשהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, היו 22,000 מלאכים,
שבאו עם הקדוש ברוך הוא מעמד על סיני, ריבותיים אלפי שנען. ריבותיים זה שתי רבבות, 20,000, אלפי זה שניים, 22,000, שכינה שורה. מי שמתברך בערב זה, מי שמקבל עול מלכותו יתברך, נהפך לאדם חדש. שכינה ממש. מי שרוצה לזכות, מוזמן. למי שיש שאלות, בבקשה. יש לך? אתה מוכן? אתה פתיח. אם מעוניינים לראות את הפתיחה, אני יכול לראות לכם את הפתיחה של האצטדיון בפעם הקודמת, לפני 7 שנים, כשהיה 13 שנה לארגון שופר, היה בר מצווה. אנחנו עכשיו 20 שנה לארגון שופר, שברוך השם עשה הרבה בעם ישראל בשביל שיהודים יתקרבו. אז תוכלו לראות לפחות בפתיח של מה שהיה. הפעם זה יהיה קצת יותר גרנדיוזי. כן, בינתיים שאלות למי שיש. כן, תן למיקרופון שם. תרים את היד. ערב טוב, כבוד הרב. אחי נשוי כבר 2 שנים ואין להם ילדים. רציתי לשאול מה אפשר לעשות. תוכל לברך אותם. שומר תורה ומצוות? כן, ברוך השם. הוא יכול ללמוד 2 שעות בתענית דיבור כל יום? לא יודעת, אני... יכול להיות. אם הוא ילמד 2 שעות בתענית דיבור כל יום, ואשתו תלמד 30 דקות מוסר, בעזרת השם, הברכה תתפוס. בסדר, אני אגיד להם. מה השם? אורלי בת מלכה. והוא? אביתר בן אורה. אביתר בן אורה ואורלי בת מלכה יזכו בעזרת השם, בזכות 2 שעות בתענית דיבור כל יום, ובזכות 30 דקות מוסר, וזרע חי וקיים מהרה. אמן. כן, שאלות אני צריך כרגע, לא ברכות, אם אפשר. שאלות. שאלות, למי יש שאלות? ערב טוב, כבוד הרב. אני רק רציתי לספר לך ששבוע שעבר באתי במיוחד, אני גרה בארצות הברית, ובאתי במיוחד, שמעתי, הייתי בירושלים, ומישהו אמר לי שאתה תופיע כאן, אז הזכרתי אוטו. ובאתי לכאן, במקום היה סגור, אבל בעל המקום אמר לי שאתה תהיה פה השבוע, והוא שמר לי מקום, ובמיוחד הייתי צריכה לטוס חזרה לארצות הברית ביום 5 שעבר, ובמיוחד הרחתי את השהות שלי על מנת שאני אוכל לראות אותך. ורציתי לשאול עצה וגם לקבל ברכה על מנת, אני לא דתייה, אבל אני מאמינה, ורציתי לדעת מה אני צריכה לעשות על מנת למצוא זיווג. הכי פשוט והכי בטוח זה לשוב בתשובה לאבינו שבשמיים, ושימציא לך יהודי ירא שמיים, שתבני בית נאמן בישראל. משהו קצת יותר ספציפי? ספציפי, פשוט מאוד, לקבל עלייך עול מלכות שמיים, פירושו לשמור שבת, לשמור כשרות, ללכת בצניעות, להתפלל לפחות פעם אחת ביום, ויש חתן. וברכה אפשר לקבל? בטח שתקבלי, למה לא? מה שמך ושם האמא? שרון בת עירית. שרון בת עירית, השם יזכה אותך לשוב בתשובה שלמה, וזיווג הגון הראוי לך מהרה עוד השנה. כן, עוד שאלה בבקשה. ערב טוב. ערב טוב. אני נשואה מזה 2.5 שנים, יש לנו קושי בהיריון. הבנתי. ואת מוכנה כמובן לקבל עלייך עול מצוות. אז לדוגמה, כיסוי ראש את מוכנה לשים בשביל להיפקד, נכון? אין לי בעיה, כעיקרון, אבל אני בחורה שמאמינה ושומרת פחות או יותר. טוב מאוד, בחורה מאמינה עם כיסוי ראש זה מצוין. זה לא מפריע בכלל, זה טוב מאוד. אוקיי. צריך לשמור שהאמונה לא תברח. אוקיי.
אפשר להציע לך את זה? בבקשה. מי ימסור? אפשר? ואם אפשר... תשימי ואני אתן לך ברכה. הברכה תלויה בצניעות, שתקחי בחשבון. שמך ושם האמא? רינה הודיה בת נעמי. רינה הודיה בת נעמי, ובעלך? סמיון בן תמרה. סמיון בן תמרה. סמיון בן תמרה, תזכו בעזרת השם יתברך, לזרע חי וקיים מהרה. כן, עוד שאלה, אין שאלות פה? כן. ערב טוב, כבוד הרב. לפני שנה ילד שלי טבע בים, הוא חייל במשמר הגבול, הוא בקומה. קשה לי מקבל זה, אני לא יודעת מה לעשות, אני כל הזמן בוכה, לא יודעת מה לעשות. הבנתי. את מוכנה לשים כיסוי ראש לרפואה? כן, בבקשה. תן לה. מה קרה? כולם בחופש פה? אתה בחופש? מה השם שלו? שנדה רפאל בן תמרה. שנדה רפאל בן תמרה, השם ירפא אותו ברפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה, ויקום ממיטת חוליו בזכות הצניעות שאימא שלו קיבלה על עצמה. אמן. כן, שאלה, יש שאלה? שאלה יש לך? תן לו רגע שאלה. נו? ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. יש לי שאלה. אני תמיד שומע את הקלטות שלך וזה הרצאות, שאתה אומר, המצב הולך ונהיה יותר קשה לעם ישראל. יגיע מצב שהערבים כביכול לא ישלטו בנו, כן. אתה אומר את זה. עכשיו אני גם קצת לומד לזה, שמעתי על ה... כתוב על הקדוש ברוך הוא שתמיד מרחם. הרחמיו של הקדוש ברוך הוא אין סוף. עכשיו, מתי שעם ישראל גם יצאו ממצרים, המלאכים באו ואמרו, מה ההבדל בינם ובינם? עכשיו, דור הזה שאנחנו נמצאים, מה הקדוש ברוך הוא, כמו שריחם עליהם, לא יכול לרחם עלינו? בטח שהקדוש ברוך הוא יכול לרחם, אבל כתוב שהקדוש ברוך הוא לא מרחם על מי שלא מרחם על עצמו. אם בן אדם לא מרחם על עצמו, מה אתה רוצה שירחמו עליו? אתה אומר לאחד, לא כדאי לך לעשן סיגריות, אתה עלול למות. הוא אומר, מה אכפת לך, אני נהנה מזה. אתה אומר לו עוד פעם, אבל אתה עלול למות, 60% מקבלים סרטן הריאות, למה אתה ממשיך? החיים שלך לא יקרים? אומר, יקרים, אני אוהב לעשן, אני מעשן. ואתה אומר לו עוד פעם, אז מי מרחם? מי מרחם? והוא מרחם על עצמו? לא. והוא מזיק את עצמו בפועל, אז מה יועיל? אומרים לך, אל תכניס את היד לחשמל, אתה עלול להתחשמל. ואתה אומר, לא, אבל זה מדגדג. נו, אז אתה מרחם והוא לא מרחם על עצמו, מה מועיל? אבל עכשיו אנחנו בתוך המשפחה גדולה, שבע אחים, ואנחנו בתוך המשפחה שבע אחים וארבע אחיות. אחד מהאחים שלי בשנת 94 רצה להגיע לארץ, נהדר בדרך. כבר איך אומרים, לא שמענו, לא, אין שום סימנים ממנו. יש 13 יהודים, כבוד הרב גם יכול להיות שיודע על המצב, נמצאים במצב שלו. מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לרחם, כאילו, רק לדעת קצה החוט על האחי, מה, אם הוא נמצא בחיים, אם קרה משהו וזה. כל התפילות של ההורים, של המשפחות, של האלה אפילו שרחוקים, הכאב לב הזה שצריך להתמשך שנים על גבי שנים. אני מאמין באשר. אני אשאל אותך שאלה, ההורים אוהבים את הבן?
ללא ספק, זה כמו אצבע אצלם. הבנתי, שואל לך שאלה, אתה חושב שהקדוש ברוך הוא אוהב את הבנים שלו? אוהב את הבנים שלו. הבנים שלו, אתה חושב אוהבים אותו כמו שהוא אוהב אותם? גם כן. אתה חושב שהבנים אוהבים את הקדוש ברוך הוא כמו שהוא אוהב אותם? אם הוא נותן לבן אדם חיים, לחיות, איך עומדים? זה הוא נותן. מה הם נותנים בתמורה? תפילה. מה הם נותנים? תפילה? תפילה, מצוות. תפילה זה בקשה. תפילה זה עוד בקשה שמבקשים ממנו. מה הם עושים? בתפילה מה הם עושים? מבקשים עוד. נו, מה הם עושים בשבילו? אבל אני גם מה שזוכר מהימים שבאתי למשפחה, ההורים שלי לא יודעים לקרוא ולכתוב. הם לפני 200 שנה, כאילו סבא וסבתא יצאו מערק. הם ברחו, אבל בכל זאת, היינו לילה סדר יושבים, הם היו שומרים על כל המצוות. היו אומרים את הלילה סדר בשפה ארמית וזה. הם כל מה שידעו, עשו. עשו. הם היו עובדים במסחר? כן. והם למדו את המסחר? אבא שלי כן. איך הוא למד את המסחר? למד, מה? הוא החליט שהוא רוצה להסתחר, הלך ללמוד. למה הוא לא הלך ללמוד גם את כל המצוות עצמם? לא היה אפשרות שם. מה זה לא היה אפשרות? יכול היה להיות הבן איש חי בעיראק ואבא שלך לא יוכל ללמוד? מה אתה אומר לי לא יכול? לפני 60-70 שנה שהם היו בתוך העיר, גם אני הייתי שם, לא ישיבות, לא כלום. לא צריך ישיבות, אפשר ללמוד. כמו שהוא למד מסחר. אני גם מה שלמדתי משם, לקרוא ולכתוב. יפה. להבין לא הייתי יודע להבין. תראה, יש שם בעיראק אנשים שגם למדו אנגלית. אבל אנחנו פרסים, כאילו הגענו... פרסי, איראן, מה שאתה רוצה, עיראקים זה אותו דבר. הנקודה היא פשוטה, מי שרוצה לומד. במדינות שאתה מדבר עליהן מדברים בשפה ערבית, אבל אלה שרוצים להצליח לומדים גם אנגלית, כי הם רוצים לדבר עם העולם הרחב וכן הלאה. אותו דבר, פעם אליהו הנביא מצא כדר הולך בדרך, אז הוא אמר לו, אתה לומד תורה? אמר לו, לא, אבא שלי לא לימד אותי. אומר לו, וכדרות אתה יודע לעשות? אומר, כן. אבא שלך לימד אותך? אומר, לא. אז מאיפה אתה יודע? הוא אומר, הלכתי ללמוד. הוא אומר, וגם זה תלך תלמד. למה זה אתה יכול ללמוד וזה אתה לא יכול ללמוד? אלא מה? בעניין תורה לא מתאמצים. תאמין, הכי טוב, זה מה שלימדו אותי, זה מה שאני יודע. אין דבר כזה. זאת אומרת שאתה לא מרחם על עצמך. אם בן אדם יכול ללמוד והוא לא לומד, הוא לא מרחם על עצמו. אם אדם יכול לעשות מצוות והוא לא עושה, הוא לא מרחם על עצמו. ואם בן אדם עוד עובר עבירות, אז הוא שונא את עצמו. ואחר כך הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, תרחם עליי. מה תרחם עליי? אתה מכניס את האצבע לחשמל לבד, ואתה רוצה שהוא ירחם עליך? מי אמר לך להכניס? הוא אמר לך להכניס? הוא אומר, אל תכניס. אל תעשה עבירות, תעשה מצוות. אם תעשה כמה שהוא אומר, בטח ירחם עליך. גם לא צריך לרחם עליך, כי אתה תהיה 100%, לא יחסר לך כלום. תמיד רחמם על הקדוש ברוך הוא על הכל. על הכל, נכון? על הכל. חוץ מאלה שלא מרחמים על עצמם. אבל מה עשה אחי, כאילו, נפל במצב כזה? כן, אני יודע, אני מכיר אותו, אני לא מכיר אותו. לא מכיר. לא מכיר. ילד בן 14, מה יחד? כן, מה בן 14? יוסף הצדיק היה בן 17. מה עשה? היה ילד טוב, אהב אותו יעקב אבינו, בסוף האחים שלו החליטו שהם הורגים אותו, זרקו אותו לבור, מכרו אותו לישמעאלים, הגיע למצרים, היה צדיק, לא עשה שום עוול, לא פגע באשת אדונו, ועוד הלשינה עליו, ואמרה עליו שטויות, וזרקו אותו לכלא 10 שנים, ואמר עוד שתי מילים לא במקום, סחרטני וסקרטני, הכניסו אותו עוד 2 שנים בתוך הכלא. נו, מה עשה? מה השם? מה השם יוסף? אח שלך היה יוסף הצדיק? לא. מה עשה יוסף הצדיק? באבא שלו מחכה 22 שנה, לא יודע מה קרה איתו. למה הקדוש ברוך הוא לא גילה לו? יש חשבונות שמיים. אבל מה קרה בסוף? בגיל 30, יוסף יצא מהבור והיה מלך על מצרים. אז 13 שנה לא ידעו בכלל. לא ידעו בכלל. מה זה? איפה רחמיו? איפה רחמיו של הקדוש ברוך הוא? יש לו רחמים, הוא יודע מה הוא עושה, הוא יודע למי הוא עושה, הוא יודע כמה לעשות. אבל צריך זמן. במשך הזמן, כשמסתכלים אחורה,
רואים מה החשבון. איך אפשר להעיר את הרחמים של הקדוש ברוך הוא? על ידי זה שנרחם על עצמנו, נתקרב אליו, נעשה מצוותיו. אם נרבה בעשיות כאלה, הקדוש ברוך הוא יאיר את עינינו. ככה זה עובד. אפשר לתת לו גם ברכה. ברכה, אין שום בעיה. מה אתה מוכן לקבל בתמורה? כמה אתה לומד ביום? או שאתה לא לימדו אותך ללמוד? למדתי, אבל עזבתי את הלימודים. עזבת את הלימודים. אתה מוכן לחזור לקדוש ברוך הוא? בסדר. אמיתי או שסתם אתה אומר? אמיתי, לא. מוכן שעה לפחות ביום ללמוד? כל יום? את הזמן אני לא אומר. יכול להיות, אני... לא יכול לקבוע בדיוק את הזמן. למה אתה לא יכול? עבודה כמה אתה עובד? כמה? 10 שעות. 10? כולם עובדים 8? אתה עובד 10? יפה. וכשהלכת לעבודה אמרת למעביד שלך אני לא יכול להתחייב כמה אני אעבוד, מתי שאני אבוא אני אבוא, מתי שאני אלך אני אלך. ככה אמרת לו? לא פחות מחצי שעה אני אומר, בסדר, מוכן. לא, לא, אני שואל, אבל זה שהלכת לעבוד אצלו אמרת לו אני אעבוד בלי הבטחות, כמה שאני יכול אני אעבוד, אם אני לא יכול, לא יכול להבטיח, אני לא יכול להתחייב. ככה אמרת לו או שהתחייבת? לא, אני עצמאי. לא, אתה עצמאי. או, אתה עצמאי וחייבת את עצמך באופן עצמאי לעשר שעות, אפילו שאתה יכול לעבוד שעתיים. למה? כי מקבלים מזה פלוס. פלוס. בשביל פלוס אתה מתחייב. ובשביל הקדוש ברוך הוא אתה לא מוכן לתחייב. לא שלא מתחייב, אמרתי לא פחות מחצי שעה. לא פחות זה טוב, אבל שעה לפחות. יכול גם להגיע לפעמים לשעה וחצי. מה זה לפעמים? את ה-24 שעות חי. מה זה לפעמים? זה לפי הלימודים שמתמשך שם. אני הולך ל... אם אני בא אליך הביתה מביא לך מתנה בומבוניירה 24 שוקולדים, אתה שם אותם על השולחן, אני מבקש ממך, אפשר לקחת בבקשה שוקולד אחד או שתיים? תיתן לי או לא? כן. למה תיתן לי? ביקשת. ביקשתי. של מי החבילה? של למעלה. קדוש ברוך הוא נתן לך 24 שעות. מבקש ממך שוקולד שתיים, מה אתה אומר לו? פחות מחצי שוקולד אחד אני מבטיח. שתיים אני לא יכול להבטיח. אבל הבומבוניירה שלו, הוא יכול לא לתת לך בכלל. הוא יכול לקחת לך את כל הבומבוניירה. 24 שעות נתן לך, אתה לא יכול לתת לו שעה? ניתן, למה לא? למה לא? שעה אתה נותן? אפילו יותר. אפילו יותר, נהיית לנש. יפה. אז סגרנו על מינימום שעה. אמיתי אבל. אמיתי. אמיתי. מה השם של אחיך? קמרן. קמרן. קמרן? קמרן בן זולך. קמרן בן זולך. השם יזכה אתכם לדעת מה עלה בגורלו לטובה. אמן. שעה, תזכור. כל יום, ברוך. כל יום. תודה. כן. אתה שאלה או ברכה? שאלה, תן לו. כבוד הרב, שלום. אני מלווה את הרב הרבה שנים בהתקדמות שלו, והייתי אצל הרב, קיבלתי גם בזמנו ברמת גן, אני אישית תושב רמת גן, שתי תציעות, אחד לתפילת מנחה, אחד לתפילת ערבית. זה התפילות שאני שומר, אני צריך להתחזק בתפילת שחרית גם בעזרת השם. עכשיו, יש לי חבר שקצת, הוא מבית דתי, הוא לא רוצה לחשוף זהות, הוא יהודי חרדי אמיתי, נאמן הבורא, רק הוא קצת התפקר בזמן האחרון ועושה תואבות. מה עליו לעשות כדי לזכות בזיווג? בזיווג מתואב או רגיל? כבוד הרב, חריף, אני יודע. אדם שעושה תואבות רוצה זיווג הגון? מה זה הדבר? הוא התפקר כתוצאה מחוסר אמונה בבורא שאמצו לו את זיווגו ביתו ובזמנו. אז שיקח קלטת מבראשית, יחזור בתשובה, ובעזרת השם אחרי שיחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא יעזור לו. אמן. עכשיו, כבוד הרב, אני מסתדל לשמור תורה ומצוות, וחוץ מתפילת שחרית שאמרתי שאני לפעמים מפספס. אני בן 42 ועדיין לא נשוי, מה עליי לעשות כדי... זה חוץ מהחבר או זה החבר? זה מחוץ מהחבר, אני לא הולך... לא מוצא זרה לבטלה, לא. למה אתה...
לא מצליח להתפלל שחרית? אתה קם פעם בבוקר? אני קמתי. נו, אז מה הבעיה? קמת, תתפלל, מה הבעיה? הדברים הם עמוקים, כבוד הרב. עמוקים? עמוקים. אם אני אוכל לדבר עם כבוד הרב ביחידות פעם, אז אני אסביר. הבנתי, בסדר, למה לא? מכל מקום אתה בין 40 ו... 2. 2. אתה לומד? אני אצל הרב כחלון בחדרה, תלמיד שלו. זה נפלא, אבל אתה לומד? לא, אין לי מי. יש לך רב ואתה לא לומד? יש, אני גר פה בזיכרון, ואין לי עבודה בינתיים, ואין לי אפשרות קודם להגיע לחדרה. הבנתי, אבל אין פה לימודים? אני לא יודע כל כך. לא יודע, וללמוד לבד אתה יכול? כן. גמרא לא, אני לא יודע גמרא לבד. הבנתי, וללמוד פרשת השבוע וללמוד הלכות אתה יכול? כן. יש לך ספרים? כן. לא, אז למה אתה לא לומד? תלמד. ו? ובעזרת השם, בזכות הלימודים, תהיה מחובר לקדוש ברוך הוא. וזה תחילת הברכה, שתוכל למצוא זיווג הגון. מה היה כשעם ישראל הגיעו למעמד הר סיני? מה היה? קיבלו את התורה. כתוב שהקדוש ברוך הוא יצא לקראתם כמו חתן לקלה. זאת אומרת שהתורה מקשרת בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כן? והקשר הזה הוא קשר כמו של ברית נישואין. אתה תתחבר לתורה, בעזרת השם תזכה לבוא בברית נישואין. אמן. ואם כבוד הרב יכול להתפלל בשבילי, אמנון בן תמר. כן, אבל כמה זמן אתה חושב שאתה תוכל ללמוד ביום? אני יכול להקדיש 3-4 שעות. 3. אבל לפחות שעה אתה יכול להתחייב? בעזרת השם. כן. כן? בלי נדר, בלי נדר. מה בלי נדר? אמרת 3-4, אמרתי 1. אם הייתי אומר דקה, היית אומר לא מבטיח. מפיל אותי. שעה אתה מוכן? שעה מוכן. אני גם מעריך בתפילות מנחה וערבית. שעה מוכן ללמוד? לבד. אם אין מישהו אחר. אני יכול לעשות מאמץ. נפלא. 3-4 שעות היה קל, עכשיו נהיה קשה. יש לי הרבה זמן פנוי ביום, לזה התכוונתי. יש לך הרבה מה? זמן פנוי ביום. זה טוב מאוד, אז אתה יכול ללמוד שעה לפחות. כן. בסדר? אמנון בן תמר. כן. השם יזכה אותך ללמוד תורה, ובזכות זה למצוא זיווג הגון מהרה. אמן. כן. תן לגברת שם, כן. כן. הכנת את הפתיחה? כל הכבוד. שלום כבוד הרב. שלום שלום. אני רציתי לספר על הבן שלי, בן 36, שהוא היה בישיבה בירושלים, במחנה ישראל. ושם למד, נתנו לו לקרוא זוהר, בן 23. אז התבלבל והלך לבית חולים חולי נפש. ועכשיו הוא כל היום קורא תורה, כל היום מעשן קורא תורה. והוא עכשיו נמצא באוסטל בבני ברק, וכל השבת מעשן. אני אומרת לו, אתה קורא תורה כל היום, תהילים ותורה, ספרים מלא הבית. הוא אומר, אני לא יכול בלי לעשן בשבת. והרופא מרשים לי, אבל איך אתה לא יכול, הרופא מרשים לי, אתה... דעתי יותר מדי למה אתה מעשן בשבת. אבא שלו בוכה לפניו, הוא אומר, אבא, אני לא יכול. אני לא יודע מה לעשות. טוב, קודם כל בואי נתקן את הדברים. בישיבות לא נותנים ללמוד זוהר הקדוש, ובפרט במחנה ישראל. אם הוא לקח את הספרים, לקח לבד וקרא, כנראה שלא ברשות. ונכון שמי שלומד זוהר הקדוש והוא לא בר הכי, לא ראוי לכך, אז הזוהר אומר שאפשר להשתגע מזה, וזה מה שקרה לו. כרגע הוא מצב של חולי נפש, ומי שנמצא במצב של חולי נפש, אז למעשה הוא פטור ברגע זה מן התורה. אז אם הוא עובר עבירה מתוך זה שהוא חולי נפש, אז הוא לא עובר ברגע זה עבירה. אנחנו נתפלל עליו בעזרת השם שישוב לאיתנו. מה השם שלו ושם האמא?
איתן חיים בן שולמית. איתן חיים בן שולמית, השם ישלח לו רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף מהרה, וישוב לאיתן התורה, אמן. אמן. כן, אפשר לראות את הפתיחה? רבה. יש פה חבר'ה מאוסטרליה, הבנתי, כן? או שהם הלכו כבר? כמה חבר'ה אתם? הגעתם טיסה ישירה להרצאה או שהגעתם לארץ? ביום? שבוע לפני. נו, מצאתם פה קנגרו או משהו? איך נראה פה בארץ? אוהבים את הארץ? מתכוונים לחזור? לא כל כך מהר, לא כל כך מהר. אני קשה לי 36 שעות טיסה, לא? קיצרו את זה, לא עכשיו כמה? 22. כמו באצטדיון טדי. נו, אפשר שם לקבות האורות? אין מי שיקבל. יש אמונה, לא ניכנע, על אומה שלושה שלושה.
שהוא אומר זה אמת. שלא נכנס עדיין למגרש, לאצטדיון, ייכנס מן השער המזרחי בלבד. כל מי שנמצא בדרכו פנימה קהל נכבד, הרב אמנון יצחק יהיה איתנו כאן בעוד דקות אחדות. הוא ינחת עם המסוק במרכז המגרש עם ספר תורה חדש שנכתב במשך 4 שנים על ידי סופר מומחה ירא שמיים בתפילת מקווה. ספר התורה הזה ישמש את ארגון שופר לסופי השבוע שהוא עורך ומקיים ברחבי הארץ. ישמח משה במתנת חלקו הפייטן אפרים יגודאיו.
התורה, מכובד רז חומשי, מפיק הערב. בטרותי חיה, תזכה בעזרת השם להצלחה ולחזור לאיתן התורה. קדימה. ציון בן מזל יזכה לעמוד על רגליו בריאות שלמה ואיתנה. ליז בת מזל זרע חי וקיים מהרה. רבקה בת דוד רפואה שלמה מהרה. רבקה בת ימנה מרים בריאות הנפש והגוף. ונטלי בת רבקה בריאות והצלחה. נחמן בן אמונה רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל. ואהרון רוני בן יהודית בריאות והצלחה ורפואה שלמה. גולה בת רובינה רפואה שלמה ותזכה לכל מילי דמיטב. ושנדה רפאל בן תמרה השם יזכה אותו
לבריאות והצלחה, אמן. לשבת. הוא רוצה הוראת קבע, תן לו הוראת קבע. כן, כן. תכף. בירכתי את הכל. מה השם? שם. שמה? אסתר. אסתר בת? מזל, תזכה לזרע חי וקיים מהרה. כן. אסתר בת שושנה, תזכה לזיווג הגון מהרה. נתתי לו כבר. שנדה רפאל בן תמרה, רפואה שלמה בעזרת השם ויקום מהמצב שלו. רפואה שלמה מהרה. אין לי שום דבר כזה. כן. שמה? אריאלה בת רבקה ודוד בן חנה, זרע חי וקיים מהרה. כן. תכף. כן. כן. השם ישלח לך בעזרת השם סיוע משמיים לעבור את כל המשברים. כן. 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 את לא תהיי, נגמר. עכשיו תהיי צדיקה. זה הדבר הגדול. כן. כן. יוסף בן גאולה, רפואה שלמה בעזרת השם. רפואה שלמה והצלחה. כן. כן. אתי אסתר, בת רחל, רפואה שלמה מהרה.